שלום לכם, עכשיו אנחנו בעצם מצלמים את עצמנו. מצלמים את עצמנו. וכן, מסתכלים למצלמה ומסתכלים למצלמה. ואולי בקרוב ככה תראה הטלוויזיה שלנו, לפחות הדיווחים שלך מהשטח, אור. יאללה. בבקשה, שלום בני גולדשטיין. פיתוח חדש של בני גולדשטיין. באמת שאלנו את עצמנו מה אתה עושה. שלום וברכה למאיה ואור. זה ההמצאה החדשה שלי. אוקיי. אני קורא לזה סולוקאם. כן. זה מיועד לכתבי שטח, בלוגרים, יוטיוברס, אנשים שרוצים לשיר, קריוקי, וזה מצלם את עצמך, ואתה חוסך כסף ולא צריך צלם. כשמישהו יוצא לשטח כתב, הוא פשוט מצלם את עצמו, יש לך פה כפתורים בלוטות, שאתם פה אתה יכול לתכנן את המכשיר עם כל מיני אפליקציות שזה יבוא איתו, וזה מכשיר מדהים, יש כבר התעניינות מכל העולם למכשיר הזה. אוקיי, איך היה הרעיון? מאח הגדול, תהיו מופתעים, גם זה מאח הגדול. אני אהבתי לראיין אנשים, כי זה כיף כשמישהו מחזיק את המיקרופון ומתחיל לדבר על עצמו, אז רציתי לתת את האפשרות לכל אחד ואחד. תמיד יגיע בקיצור. כן, למה לא? זה כיף באח הגדול. ועכשיו שהיה, אז יש גם... למרות שבלראיין אנשים זה יותר לתת לאנשים אחרים לדבר, ופחות לדבר על עצמנו. בשאיפה, רצוי. זה נכון, אבל בגלל זה המצאתי את הידית הכפולה. It makes it social, זה עושה את זה חברתי, אז אני מדבר, ואז אני יכול להעביר את זה אפילו לכם, לדבר, בצורה כזאת. עכשיו, זה סטארט-אפ, זה לא רק מוצר, אני גייסתי כבר קרוב לחצי מיליון שקל עבור הפרויקט הזה, וזה עולה עכשיו לאתר... את מה בעצם פיתחת? את החיבור בין המוט סלפי למיקרופון? נכון, נכון. זה מיקרופון ברזולוציה מאוד גבוהה של HD, ויש פה כל מיני כפתורים עם אפליקציות, זה משהו מאוד מאוד מתוחכם, ואנחנו מעלים את זה עכשיו לאתר אינדיגוגו, מי שלא מכיר, זה אתר לגיוס המונים, ואנשים פשוט קונים את המוצר מראש, והם יודעים שיקבלו את זה רק בעוד כמה חודשים. תראה רגע, מה זה הכפתורים האלה? זה לא עובד. זה אב טיפוס ראשוני. אנחנו עדיין עובדים על זה. אנחנו רק רציתי להגיד שיש השקה. מה זה אמור להיות? יש השקה למכשיר בקלרה ביום שני הבא, בתשע בערב, וכולם מוזמנים, אתם מוזמנים, ואז אנחנו משיקים את המכשיר בפעם הראשונה לכל העולם. את המכשיר אבל שכבר עובד, לא מכשיר דמה. בוודאי, בוודאי, כן. מחיר? זה יעלה $50 לצרכן, ומי שרוצה משהו יותר משודרג לכתבי שטח, זה יכול להגיע אפילו עד $150. שמה זה נותן? זה נותן לכתבי שטח, שאנשים שנמצאים בשטח, אפשרות לצלם מהשטח ולחצות את המסך בחצי, ואז רואים לנצל שתי המצלמות. יש מלא מלא אופציות. מה, של הסמארטפון? של הסמארטפון. אוקיי, נכון. וזה בא עם המוט גם? עם המוט זה סלפי? זה בא עם המוט סלפי, זה בא עם המכשיר. אנחנו משערים מכירות של קרוב $1 מיליון באינדיגוגו, ואנחנו משערים שזה הולך להיות להיט הבא של שנת 2015 של מכירות. המיקרופון כרגע מחובר למוט סלפי ולטלפון עם בלוטוס או שזה עדיין? כן, לא. עכשיו כרגע זה אב טיפוס. אב טיפוס הזה שאתם רואים, עלה לנו 120 אלף שקל רק להגיע לאב טיפוס הזה. אבל זה רק בינתיים שלבים ראשונים של הפיתוח. יפה. סטארט-אפ לכל דבר, אני אוהב להמציא דברים כמו שאנשים יודעים, ולהביא דברים חדשים לעולם. טוב, יפה, אנחנו נעביר את זה לערוץ 10, את ה... בקרוב אצלך. דרך אגב, כל אחד פה יקבל מתנה, תוכל לקחת הביתה ולעשות את הערוץ פה, תצלם מהבית, כמו שגיא ואורלי עושים, אבל ביותר סטייל. רק קצת, אוקיי. שמע, קשה לעצור אותך מרצף הזה, בסדר. תודה רבה. תודה. בני.